שוב שלום לכם. הערב בעצם העניין, ראש הממשלה יאיר לפיד מסתבך במסכת גרסאות סותרות באשר לשירותו הצבאי. אנחנו ננסה לעשות סדר בבלגן. אייל ברקוביץ' מאשים את החרדים שלא אכפת להם מהעם שלנו, שהם בטלנים שקוראים בתורה כל היום, לא הולכים לעבוד ולא משלמים מיסים. שמואל רוזנר ייתן את השנקל שלו על הסוגיה הזו, וגם נערך את הישראלי שנולד בערב הסעודית, הוא מאוד רוצה לחזור לשם. אנחנו מתחילים. רואי שרון, שלום. אלן. מה קרה לאותו מחבל, איש גובה הריות, הארגון החדש הזה, הלילה? הלילה זה נכון? אתה יודע, כן, אתה יודע מה קרה לארגון גובה הריות מאז הלילה? הטלגרם שלהם קפץ, עבר את ה-200 אלף עוקבים. זה הרבה, אחרי שסגרו להם את הטיק טוק. הארגון משתדרג ביחד שלו, בטראפיק שלו. אני שומע ביקורת על צהל פה. לא על צהל, על מי שלא סוגר להם את הטלגרם, על טלגרם. היו כבר מזמן צריכים לסגור להם. אתה אומר שהחיסול העלה להם את הפופולריות, אבל בוא נדבר קודם על האירוע הזה שהיה. על חיסולים כאלה. אוקיי. מה שקרה שם, שרואים אותו במצלמות אבטחה, רואים שם איש אלמוני, לא ידעו מי הוא, עובר שם, מניח אופנוע באחת הסמטאות בקסבה בשכם, ואחרי כמה דקות מגיע אלקיאני, אותו פעיל של גובה הריות, ובום, מתפוצץ ועולה באש ונהרג. ובשלב הזה ישראל עדיין לא לוקחת אחריות על החיסול הזה. אם זה ישראל, אז אפשר להניח שהייתה פה עבודה מאוד מדויקת של השבק ושל צהל, אבל באופן מאוד מוזר, אין נטילת אחריות על החיסול הזה. כאילו מדובר פה בזירות שאנחנו רגילים לראות שם, החיסולים שמיוחסים לישראל, אבל יש עמימות, כמו עזה. בוא נדבר רגע על קשת האפשרויות. אפשרות אחת שהיא נראית לנו הסבירה, שזה אנחנו. איזה עוד אפשרויות יש שם? יכול להיות שם החיסול בין עבריינים, הרי כל גובה הראיות האלה זה עבריינים עם נשק וטיק טוק, שעשו הסבה מפלילים לפחה, כלומר לטרור. לפני חצי שנה הם לא עסקו בטרור, או לפחות ככל הידוע לנו, ופתאום לפני חודשיים התחילו להוציא פיגועי ירי. אז יכול להיות שזה חיסול בין עבריינים. יכול להיות גם חיסול בין ארגוני טרור, יכול להיות גם לכאורה, במנגנוני הביטחון של הרשות הפלסטינית, גם הם עצרו לפני שלושה חודש, עצרו את אחד הבכירים, השתייה קוראים לו, באותה התארגנות. אז אולי גם הרשות הפלסטינית יכולה לחסר אותו. הרשות הפלסטינית שמה מטען חבלה לכל הצעות. כן, אבל בואו נגיד שמי שמאשים את ישראל פה, כנראה יש לו על מה לסמוך, למרות ששוב, אין כאן נטילת אחריות. ואם, בואו נתייחס לזה כאילו זה ישראל, כאילו זה אנחנו ביצענו את זה, אם כן, מתווה חריג, נכון? חריג מאוד, לא ראינו את זה מהאינתיפאדה השנייה, חיסולים כאלה. זה קודם כל אומר שישראל החליטה, אחרי הסגר על שכם, שכן, הניב תוצאות, לא היו פיגועי ירי באזור של שכם, בעשרה ימים האחרונים, מאז שיש את הקטר הזה על שכם, אבל ככל הנראה, במערכת הביטחון, ומן הסתם גם באישור של הדרג המדיני, החליטו שאין טעם, או נגיד שחייבים לעבור לפעילות יותר התקפית נגד אותו ארגון, כי הם כן זוממים להמשיך את פיגועי הירי, כי הקטר לא מניב מספיק תוצאות, וצריך גם להתחיל לפגוע בהם, גם אם הם מתחבים בתוך הקסבה של ג'נין. ולכן האופציה היא או להכניס כוחות, ימם וצהל ומלאטים, ואז סיר לחץ וטילים ועיריות, ואתה מסכן חיילים. ולכן יכול להיות שהחליטו לעבור למתווה הזה של חיסול, ואז האופציה היא או חיסול מהאוויר, או חיסול כזה מסתורי. בכל אופן, אפשר להניח שזאת לא תהיה הפעולה האחרונה נגד אותה התארגנות גובה הריות, כל עוד הם ממשיכים להיות איום על הביטחון השוטף שם בגזרה. רואי, תודה רבה. שמואל רוזנר, שלום. שלום, ערב טוב. בוא נראה קטע מתוך סרטון של תעמולת הבחירות של יהדות התורה, שעושה שימוש בקטע של אייל ברקוביץ' מתוכניתו עם אופיר אסייג בערוץ 12. בוא נראה קודם את הקטע ואז נדבר עליו. בשמחה. זה יהודי? בושה וחרפה. הם אלה שהולכים לנהל פה את המדינה בעוד שבועיים. הם יגידו לך ולי ולכולם פה מה לעשות, אלה שלא אכפת להם מהעם שלנו בכלל. מנותקים. קוראים בתורה כל היום, לא הולכים לעבוד, לא משלמים מיסים, בטלנים, בטלנים. בוא נשים בצד את האיש, את הפרסון, אייל ברקוביץ', כי הוא לא מספיק חשוב כדי שנדבר עליו, אבל... לא, אבל בכל זאת נגנה ונאמר, לא יפה לדבר בגסות ובהכללות. לא, אז בוא נדבר על האמירות עצמן, שנדמה לי משיחה מוקדמת איך שעל חלקן אתה כמעט חותם. מה לא נכון במה שהוא אמר? כלומר, מעבר לזה שאני אומר לא יפה לדבר בגסות ולא יפה לדבר בהכללות, מה לא נכון במה שהוא אמר? הוא אמר כל מיני דברים.
הוא אמר שהם לא משרתים בצבא. באופן כללי זה נכון, חרדים משרתים הרבה פחות בצבא מאשר שאר האוכלוסייה, אנחנו יודעים שזה נכון. הוא אמר שהם יושבים כל היום ולומדים תורה, אני מקווה שזה נכון, בכל מקרה אני לא חושב שזה אלבון גדול אם הם יושבים כל היום ולומדים תורה. הוא אמר שהם לא משלמים מיסים, זה לא נכון. הם משלמים מיסים ככל שנדרש מהם, מכיוון שזו אוכלוסייה שעובדת פחות וגם מרוויחה פחות, היא משלמת פחות מיסים, אבל לצורך העניין גם עניים משלמים פחות מיסים מעשירים, והרי אנחנו לא מגנים את העניים על כך שהם משלמים פחות מיסים מעניים. בסופו של דבר... היו לנו פה שני עניינים, אחד זה הנימה והטון שעליו נדבר. ואנחנו מתכנסים לבטלנים. עליהם לא דבר, בטלנים, ויש עוד עניין אחד, עוד שבועיים, משהו כזה, הם ינהלו לנו את המדינה. נכון, אז בוא נתחיל מהשני, עוד שבועיים הם ינהלו לנו את המדינה, אז תשובתי לאייל ברקוביץ' ותשובת החרדים לאייל ברקוביץ' היא, אכן אנו מקווים שכך יהיה, זו השיטה הדמוקרטית. אם יתברר בעוד 10 ימים או 9 ימים שהחרדים ובני בריתם מנצחים בבחירות, הם אכן ינהלו את המדינה, מוצא חן בינינו, לא מוצא חן בינינו, זו השיטה שאנחנו חיים אבל בה. אבל תן לי להגיד לך שאתה קצת מתעמם, כשאתה הולך ומפרק את זה עכשיו עובדתית, אות-אות, מילה-מילה. כי יש פה איזו מנגינה כללית. החרדים ינהלו לנו את המדינה, קצת מתכתב כמו היהודים מנהלים את העולם. יש כאן נימה אנטישמית, זה מתחבר לאיזה טקסטים כאלה, שהם מעבר למדינת ישראל ולבחירות שלנו כאן. נכון, ואת הנימה הכללית, שוב, אני לא אוהב את הטון, אבל אני חושב שברמה העובדתית, יש לאייל ברקוביץ' או לכל מי שחושב כמותו, ותכף אני אומר לך כמה חושבים כמותו, יש להם טענות מוצדקות. אכן החרדים משרתים פחות בצבא, ואכן החרדים עובדים, בעיקר גברים חרדים, עובדים הרבה פחות מאשר שאר האוכלוסייה. זה לא אומר שהם בטלנים, אבל יכול להיות שהם עובדים יותר נכון, קשה ממנו. עכשיו אנחנו מתכנסים לשאלה, האם זה אומר שהם בטלנים? האם אדם שקם ב-6 בבוקר, מתפלל שחרית, רץ לישיבה ולומד עד 9 בערב גמרא? הוא לא פחות בטלן ממי שמשחק כדורגל. נכון, יכול להיות שהאדם הזה לא ראוי לקרוא לו בטלן. נדמה לי שבעניין הזה ברקוביץ' מביא לידי ביטוי את סט הערכים שהוא סט הערכים שלו. כלומר, בעיניו, אדם שאיננו בטלן הוא אדם שהולך לעבודה ולא אדם שהולך ללמוד. כן, שכחנו שם עוד קטע אחד של אלה שלא אכפת להם מהעם שלנו בכלל. נדמה לי שאפשר להגיד הרבה דברים רעים על החרדים, לא את זה. לא מסכים עם זה. כלומר, אני חושב שלחרדים בוודאי שאכפת משאר עם ישראל. אגב, חלק מהדברים הכי מעצבנים שהחרדים עושים. נניח, זה שהחרדים לא מוכנים שתהיה תחבורה ציבורית בשבת בתל אביב, למרות שאין כל כך הרבה חרדים בתל אביב, הרי זה לא בגלל שהם דואגים לעצמם, זה בגלל שאכפת להם מעם ישראל. אם היה אכפת להם רק מעצמם, היו דואגים רק שלא תהיה תחבורה ציבורית בבני ברק. בוא נלך אל הנתונים שהתחלת, שרמזת לי, שאתה אומר בעצם, ברקוביץ' לא לבד, יש הרבה אנשים שחושבים ככה. נכון, אני חושב שמה שצריך להבין זה שברקוביץ' מבטא סנטימנט, שהוא סנטימנט שמשותף להרבה מאוד ישראלים בישראל. כאשר אנחנו הולכים, והצטיידתי בנתונים מכל מיני סקרים לפני שיחתנו, כאשר אנחנו שואלים ישראלים, האם החרדים תורמים לסגסוגה של מדינת ישראל, התשובה של רובם המכריע היא לא כל כך. כאשר אנחנו שואלים אותם, האם זה נכון שהחרדים הם חברה יצרנית, עובדת, תורמת לכלכלה כמו כולם, 80% אומרים שלא. כאשר אנחנו שואלים אותם, האם החרדים ממלאים את חלקם ונוטלים, עושים כפי שהיו אמורים לעשות כדי לשאת בנטל המשותף לכולנו, רוב הישראלים אומרים שלא. אבל שמואל, מה זה מלמד? אני חוזר איתך לטענת האמירה האנטישמית שאני טוען אותה, וכדי לחזק אותה, אני אגיד לך שאם תלך להרבה מאוד אנשים בעולם, ותשאל אותם מה הם חושבים על היהודים, נגיע לאותו מקום. ולכן אני חושב שיש משמעות לעובדות. לכן אני חושב שצריך לחבר את העובדה שהוא מבטא סנטימנט, שהוא סנטימנט שמשותף להרבה אנשים, ובמקרה הזה, הסנטימנט הזה הוא לא סנטימנט לגמרי מופרך. כלומר, יש בסוף גם עובדות. החרדים הולכים פחות לעבוד, החרדים משרתים פחות בצבא, ולכן לפחות חלק מהטענות שהוא השמיע כלפיהם, הם לא טענות שאפשר לפסול אותם בצעקה, הכל אנטישמיות, הכל המצאות, הכל לא נכון. לא, הוא אומר דברים שחלקם הם דברים אמיתיים, נכונים וכואבים. ואחרי שאמרת את זה, אני אגיד לך שהחרדים, הקבוצה היחידה שאפשר לדבר עליה ככה פה. זה נכון שעל החרדים אפשר לדבר כך יותר מאחרים. ובזה אנחנו אחראים. זה נכון. זה אנחנו אשמים. אני לא מתכחש לעובדה שיש סוג של דיבור על החרדים שלא מתאפשר ביחס לאחרים. ערבים לא משרתים בצבא. נכון. ערבים לא משרתים בשירות לאומי, לא חצי כמו החרדים, אלא הרבה הרבה פחות מזה. תלך לעניינים של העלמות מיסים, ואני לא יודע מה, ותשלום מס, כי הוא דיבר על מיסים, תמצא שם עוד פחות.
ועל הערבים אי אפשר להגיד את הדבר הזה, כי מיד יגידו לך את הגזעני. ועל זה אומר לך שגם המקרה הזה, כמו שהסתייגת מהטענה של החרדים לא אכפת מכלל עם ישראל ואכפת להם, גם בעניין הזה צריך לראות את הטענה של אייל ברקוביץ' כלפי החרדים כטענה של אדם שאכפת לו. בוודאי שיש לו ציפיות מהחרדים יותר מכפי שיש לו ציפיות מקבוצות אחרות שהוא אינו רואה בהן שותפות לאתוס הלאומי שלו. ולכן, כאשר הוא בא לחרדים בסוג הזה של טענה, הוא אומר, אתם האחים שלי, אתם השותפים שלי, אני רוצה... כל איזה גזענות של ציפיות נמוכות, מה שאמרת עכשיו. אני לא בטוח. אני חושב שהרצון גם שלי... גם שלו וגם של עוד הרבה ישראלים, הוא לראות בחרדים שותפים אמיתיים. והטענות האלה, שוב, אפשר לבוא בטענות לברקוביץ', אבל ראשי החרדים, מנהיגי החרדים, צריכים גם להסתכל במראה ולשאול את עצמם האם, לפחות בחלק מהמקרים, הם לא הביאו על עצמם את הטענות האלה. אוקיי, להסתכל במראה זה תמיד טוב. תמיד טוב. שמואל רוזנר, תודה רבה לך. חוץ מלמי שלא כדאי. כן, תלוי מה רואים שם במראה. תודה לך. תמיר מורג ישראל היום, שלום לך. שלום, ערב טוב. מתי חקרת את סוגיית עברו הצבאי של ראש הממשלה שלנו, יאיר לפיד? עוד רגע ניכנס לפרטים, אבל בוא נלך שנייה לפני זה לשאלה, למה זה חשוב בעצם? אני חושב שבוא בעצם נגדיר קודם כל למה זה לא חשוב. זה לא חשוב אם יאיר לפיד היה לוחם בסיירת מטכ"ל, או טייס קרב, או שירת במחנה. השירות במחנה הוא לגיטימי. יש כאן כמה בעיות. הבעיה הראשונה והמטרידה ביותר היא שעולה תמונה של אדם שיש לו, בוא נאמר את זה בעדינות, יחסים מורכבים מאוד עם מושג האמת. לפיד בריאיון ליונית לוי לפני יומיים, אם אני לא טועה, ניסה לטעון שזה סיפור מלפני 40 שנה. זה לא נכון. זה סיפור מעכשיו. הוא ממשיך גם עכשיו למסור לציבור גרסאות מאוד מאוד בעייתיות. אתה אומר, השירות הצבאי שלו הוא סיפור מלפני 40 שנה. האמת או שקר הם סיפור מעכשיו. נכון. עכשיו בוא נלך אל הסיפור. עיקר שירותו הצבאי בעיתון במחנה, את זה אנחנו יודעים. יש לו איזשהו פרק קודם, שהוא כרגע איזה חור שחור, שעליו הוא נתן סדרה גרסאות. מה הייתה הגרסה הראשונה? הגרסה הראשונה הייתה, אם אני לא טועה, כי באמת קשה לעקוב אחרי כל זה, הייתה גרסת הנונמם. כביכול הוא התגייס לנונמם, לדעתי לא כביכול, אגב, לדעתי זאת גם הגרסה האמיתית. זו הגרסה נכונה, כן. עד כמה שהצלחנו לברר, וזה קשה מאוד, כי בלשכת ראש הממשלה לא משתפים פעולה. ככל הנראה הוא התגייס לנונמם, הוא טוען שהוא הסתיר את העובדה שהייתה לו אסתמה קשה מאז הילדות שלו, קיבל התקף אסתמה בטירונות בפלמחים, וכתוצאה מזה ירד לו הפרופיל והוא הגיע לבמחנה. אחר כך במהלך השנים צצה גרסה נוספת, מה שאנחנו קוראים לו גרסת השריון. זאת כבר גרסה הרבה פחות אפרורית, עם הרבה יותר מעללי גבורה מכביכול הלחימה בלבנון. עד כמה שאנחנו הצלחנו לברר, רובם הגדול התקיימו אך ורק ב... מוחו של יאיר לפיד. תן דוגמה. נגיד אותו סיפור על ישיבתו בג'יפ עם שני קצינים שנהרגו. נכון. אני חושב שזאת אולי הדוגמה היותר חמורה, כי שם יש מקרה שבו בעצם ראש הממשלה, אז עוד לא היה ראש ממשלה, וככל הנראה גם לא שער שהוא יהיה ולא שער שהוא יצטרך להסביר את זה, בעצם מנחס לעצמו תקרית שבה נהרגו שני קציני צהל, שני רבי סרנים מחטיבה 500. סיפור אמיתי, זה היה. סיפור אמיתי. עכשיו צריך לומר שיאיר לפיד מעולם לא אמר, אני מתייחס לתקרית הזאת שבה נהרגו שני רבי הקצינים האלה. רבי הסרנים, סליחה, צדוק בן מנחם ומנחם בן צור. אבל אנחנו הלכנו ובדקנו, גם עם בני מיכלסון, שהיה ראש מחלקת היסטוריה של צה"ל, וגם על ידי זה שעברנו באתר יזכור על 258 החללים שנהרגו בין הראשון ביוני 82 ל-21 ביוני, שזה מרווח זמן מאוד גדול לעומת התאריך הספציפי שיאיר לפיד מוסר לתקרית הזאת, היום השישי, אם אני לא טועה, למלחמת לבנון, ואין שום תקרית אחרת למעט זו שתואמת את הפרטים שהוא סיפר. שמה הוא מספר על התקרית הזו, על חלקו בה? הוא טוען שהוא היה על הג'יפ, לא ברור לגמרי איך הוא הגיע לשם, ו-200 מטר לפני הוא ירד מהג'יפ, והם בגרסה אחת שלו עלו על מוקש והג'יפ התפוצץ, בגרסה אחרת נכנסו למערב ונהרגו מירי. הוא ניצל בפוקס. והוא ניצל בפוקס, ואז זה גם ממשיך, רמות הביזר כאן הולכות ומעצימות, כי בגרסה שלפיה הם עלו על מוקש, אז גם אחר כך מצאו את הקיטבג שלו בין הריסות הג'יפ, והגיע חייל בגפו לבית המשפחה, והודיע לאבא שלו כביכול בטעות שהוא נפל בקרב. שזה לא... אולי אפשר לתת פה הנחה קטנה, כי את זה הוא מספר בספרו שהוא כותב מפי אבי, ושם הוא נתן לעצמו איזה חירות ספרותית. נגיד שהוא נתן לעצמו חירות, כשהוא נשאל בעבר על הספר, הוא אמר שהספר מבוסס על ההקלטות של אבא שלו. אני בספק רב אם אבא שלו אמר את זה בהקלטות. עכשיו, בשבוע וחצי האחרונים קוראים שני דברים מעניינים. אחד, בעקבות הכתבה שלך, יונית לוי, בוועידת המשפיעים של ערוץ 12, שואלת אותו,
מה הגרסה האמיתית, והוא הולך עם גרסת הנונמם. נכון? כן, אני אסביר לך את עד כמה שאני מבין את ההחלקה שהייתה לו שם, כי יום או יומיים לפני זה התפרסמה גרסת השריון מפיו. מה שקרה זה ככה, וחשוב פה לעקוב אחרי לוחות הזמנים, אף על פי שהם מעט מסובכים. ב-25 ביוני השנה נשלחה שאילתה למשרד החוץ. יאיר לפיד היה אז שר החוץ, כן. הוא הושבע כראש ממשלה. נכון, גם היום, אבל הוא הפך לראש ממשלה בראשון ביולי. לכן הדבר הזה טופל על ידי משרד החוץ, על ידי אריה זיני, הממונה על הנגשת מידע לציבור במשרד החוץ. הוא נשאל שם בעיקר לגבי התואר האקדמי שלו, סיפור נפרד, אבל גם לגבי השירות הצבאי. בתשובה שיצא, כתוב שחור על גבי לבן, מלשכת ראש הממשלה נמסר, כי ראש הממשלה יאיר לפיד השלים שירות צבאי מלא בחיל השריון וככתב צבאי במחנה. עכשיו, התשובה הזאת נשלחה בחזרה בשישי באוקטובר. בשישי באוקטובר אני כבר הייתי באמצע תחקיר, אבל בלשכת ראש הממשלה עדיין לא ידעו את זה. ולכן הוציאו את הגרסה הזאת שסותרת את גרסת הנונמם. זאת אומרת, שתי גרסות סותרות מהעשריים האחרונים, שבועיים האחרונים. נכון, ולכן גם אני טוען שזה לא באמת סיפור של לפני 40 שנה, כמו שהוא מנסה למסגר את זה, אלא זה סיפור של כאן ועכשיו. כן, רק עוד הערונת קטנה, כי זמננו תם. אני קראתי היום את החומרים שלך, עולה לי שם עוד שאלה, אם באמת גרסת הנונמם היא הנכונה, והוא נפצע או שאף אשר, או נכנס, או התקף אסטמה שבעקבותיו, הוא נאלץ לעזוב את הנונמם באמצע הטירונות, אני לא רואה מישהו שלא סיים טירונות נשלח ללבנון, נכון? תראה, בשום קונסטלציה. תראה, כביכול, מה שאולי יכול לגשר על הפער הזה, זה אם אנחנו מניחים, ואנחנו נאלצים להניח, כי כאמור אין שום שיתוף פעולה מלשכת רועם, שאולי הוא לא נשלח ללבנון כלוחם, אולי הוא עבר איזשהו קורס קשר ונשלח לשם כתומך לחימה. בלי לסיים טירונות? טוב, לא יודע. זה אכן מוזר. הרבה שאלות שיאיר לפיד יכול לפתור לנו אותן בשנייה, אם הוא רק ירצה. אני לא בטוח שהוא יכול. עד עכשיו פחות הוא לא רצה. תמיר מורג, ישראל היום, תודה רבה לך. תודה. אנחנו יוצאים להפסקה האחרונה ואחריה לישראלי שנולד בערב הסעודית ורוצה מאוד מאוד לחזור לשם. מיד חוזרים. משאל רחוב דמיוני. יום אחרי הבחירות הקרובות. אני לא סולח לעצמי שלא הצבעתי. הבחירות לכנסת, 1 בנובמבר. או שתבחרו, או שתתחרטו. תבחרו. לכו להצביע, שלא תתחרטו. מחלקה 3, זו תקופה לא פשוטה עבורנו. יש לנו הרבה אתגרים בתוך המחלקה, וחילופי כוח אדם זה תמיד מורכב. האימון שאנחנו מבצעות כאן היום זו הזדמנות להוכיח לכולם שאנחנו לא המחלקה שחושבים שאנחנו. נועה? המפקדת, עונה חדשה, מיד אחרי חדשות הערב. יהיה לנו מחזור ממש ממש טוב, עליי. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. האם אתם שייכים לאחוזון העליון? ברוכים הבאים למשחק שכדי לענות על השאלות בו לא צריך להיות גאון כמו הצ'ייסר. מספיק שאתה יודע לעצור בצ'ייסר ה-11 של הארק ולא לסיים את הערב עם הראש באסלה. האחוזון העליון עם שחר חסון. מחר, אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות 3, 2, 1, נגמרו השיניים? הגיע הזמן לדוקטור בלן. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. שקע התקלה, צריך לשלוח הודעה לחברת החשמל. איפה הטלפון? אצלך ביד. חברת החשמל, גם בוואטסאפ. התזמורת הסימפונית הישראלית ראשון לציון, חלק מהתרבות שלך.
רועי קז, שלום. שלום קלמן. לפני משהו כמו חודש וחצי ישבת כאן וסיפרת לנו סיפור מרתק על יהודי שנולד בסעודיה ורוצה, גר פה היום ורוצה לחזור לשם. נכון. תזכיר לנו את הרקע לסיפור ההוא. היהודי הזה איתנו. כן. רעיון טלוויזיוני ראשון שלו. דוד שוקר, שלום, נגיד לך כבר. שלום וברכה. נזכיר את הסיפור. תשמע, הרבה מאוד יהודים כבר, אתה יודע, נמצאים בסעודיה וגם ישראלים. אבל דוד שוקר באמת, הישראלי שהיה שם אולי לפני כולם, לפני שהוא היה ישראלי. יהודי מנג'רן, דרום סעודיה, באמת הייתה שם קהילה מאוד קטנה שהגיעה מהקהילה התימנית, והוא, כמו יהודים אחרים במזרח התיכון, נאלץ לעלות לארץ ישראל אחרי שהממלכה הסעודית הוקמה כפי שהוא הוחדה ב-1934, ובחודשים האחרונים בצל, אתה יודע, רוחות הנורמליזציה באזור, הוא פרסם מאמר שאנחנו הבאנו אותו, בוול סטריט ג'ורנל, מבקש מההנהגה הסעודית לתת לו לבקר בבית אבותיו, בנג'רן, בפעם האחרונה לפני שהוא ימות. סיפור. דוד שוקר, כן. שלום. שלום וברכה. בוא נתחיל מהסוף, עוד רגע נלך אחורה. מה יש לך לחזור לשם? לא רע לך פה, נכון? לא רע לי, טוב לי. אבל הגעגועים של השרשים העירו אותי ותמיד דגדגו אצלי בחושים. אני זוכר קצת מעט מאוד, הייתי בין 3-4, אבל אני זוכר את החיים הלא רעים באותם זמנים. מה זאת אומרת? חיים לא רעים של היום? חיים לא רעים של יהודים? של יהודים. שזה אומר מה? זה אומר, שמרנו לדת שלנו, היינו ביחסים טובים מאוד עם השכנים המוסלמים. המוסלמים אפילו דאגו שאם איזה יהודי מאחר ביום שישי, שהוא בא מכפר אחר והשבת עוד מעט נכנסת, אומרים לו בערבית, יא יהודי, רוח אסבט, תלך לשבות כבר מאוחר. זאת אומרת שלא הציקו לנו מבחינה דתית ומבחינה חברתית, וגם אם היו כאלה, אז הם נפטרו על ידי השכים. שכים של הכפר הזה והכפר הזה שביניהם הבריבה, פתרו את הבעיה. זיכרונות נהדרים, אבל אם ככה, למה המשפחה וההורים שלך, אתה היית ילד קטן, החליטו לקום וללכת? אחד, אני מניח ציונות, אבל מעבר לזה? תראה, הציונות, אנחנו כבר מחכים בתימן, בכל היהודים, בכל העולם, מחכים כבר 2000 שנה לעלות לארץ אבותינו. וראינו שהגיע הזמן, כששמענו שקמה מדינת ישראל ב-48, הלבבות התחממו של כל ראשי הקהילה והיהודים, ושמעו על בן גוריון, הם קראו לו דוד בן אלג'ריה, דוד בן אלג'ריה, דוד בן גוריון, ושמעו על היהודים שנוהרים מכל העולם. אז בוודאי, אנחנו גם רצינו. עכשיו זה לא רק היה... אבל צריך להוסיף עוד משהו. גם הסעודים, או בכלל בעולם הערבי, לא מאוד אהבו את הקמתה של מדינת ישראל, ויהודים התחילו לסבול. איפה שלא סבלו עד אז, סבלו מאז. כן, אבל אנחנו, זה היה בצורה אחרת. לא מתוך שנאה, אולי מתוך שנאה פנימית, לא חיצונית. המלך עצמו דאג לרכז את היהודים, ולומר להם שאתם עולים ללקוץ, לארץ ישראל, ואנחנו רוצים ללוות אתכם, והביא איתנו... כמה יהודים היו אז? היו בערך 260 נפש, כ-68. שחיו כולם באותו מקום? לא, היו שם איזה 13 כפרים, היו מפוזרים. אפילו מניין להתפלל בכל כפר לא היה. אבל בשבתות, בחגים ובמועדים, באו מכמה כפרים, תרכזו באותו כפר, ואז היה מניין משובח והתפללו. תגיד, דוד, היום אם אתה מגיע, נגיד, מגשים לך את המשאלה, מה אנחנו רואים שם בנג'רן? יש שרידים של הקהילה היהודית, בתים, כפרות? אני יודע דבר אחד, שזה תייר היה בסעודיה, וביקשתי ממנו שיגיע למקום שבו נולדתי, שקוראים לזה ביר דעין. הוא הלך לשם והביא לי תמונות. שמה, מה רואים שם? הביא לי תמונות של האזור. אבל משהו שמישהו יודע לזהות, איפה היה הבית שלכם? לא, אז היה, באמת, היה שם הבית אחד,
שהוא היה שתי קומות, הוא מחצר מגודרת, וכנראה ששם יש באר גם כן בחצר. עכשיו היה לי דודה, דודה נעמי, אחות של אמי עליה שלום, נפטרה לפני שנה. באתי וראיתי לה את התמונה, הסתכלה, אומרת, יוא, תפסה את הראש שלה. אמרה, זה הבית של ההורים שלי. זה הבית של ההורים שלי, אתה נולדת שם. תגיד, גם ההורים כל השנים היו עם איזה סוג של געגוע כזה כמו שלך יש? בוודאי, בוודאי, אבל לא, לא, זה רק בתוך הקהילה. לא ראו את זה בני הגויים וכל דברים כאלה, להראות שרע לנו. אמנם היינו גם בני חסות בסעודיה. כן. היינו משלמים מס גולגולת. שנקרא ג'יזיה בערבית. אבל מבחינת התנאים לא, היהודים היו בעלי המקצוע והיו זקוקים ליהודים. כי זה בושה וחרפה למוסלמים לעבוד מקצוע, להיות נגר או מסגר. אז היהודים עשו את העבודות האלה? היהודים עשו את העבודות, את הצרפות והכל. ואני יכול להוסיף עוד שהיה אצלנו בקריית עקרון, היה יהודי אחד, קראו לו יוסף עבס. היהודי הזה עבד בבית המלך. הוא היה מתקל לו את הנשקים. כשנשק מתקלקל, או צריך לעשות לו כדורים לרובים. אז זה היהודים עשו. יש חומר נפץ. תגיד, רואי, מה הסיכוי? אמרנו, פרסם מאמר בוול סטריט ג'ורנל, וקרא לדוד, קרא לשליטי סעודיה לתת לו את האפשרות לבוא. הגיעה איזושהי תגובה, זה עניין אותם. בסך הכל זה יכול להיות מיזם מבחינתם. נחמד, חייכני לעולם. נכון, אני מסכים איתך. תראה, סך הכל, אני לא ראיתי איזושהי תגובה סעודית רשמית, אבל אני חושב שיש סיכוי לקריאה הזאת. אתה קיבלת איזושהי תגובה? אתה קיבלת איזושהי תגובה? לא קיבלתי שום תגובה. קיבלתי תגובה ממוסלמים מנג'ראן. תבוא, כל הכבוד לך, תבוא. אנשים שגרים שם היום. כן, אתה בשר מבשרנו, יש לך זכות. לבקר את איפה שגרת, לבקר את הקברים של סבא שלך וסבות שלך, להתפלל לקברם, יש לך את הזכות. דוד שוקר, תודה רבה לך. אנחנו נמשיך לעקוב, ואם תיסע, קח איתך את רואי, רואי, תודה רבה לך. ותמשיך לבקש מההנהגה הסעודית, אתה יודע, שיאפשרו לך את זה. הייתי רוצה להוסיף משהו. אני מבקש, הייתי אומר, אפילו מתחנן, לא מתבייש בזה. אני קרוב ל-80. ואני רוצה, כל עוד אני עומד על רגליי, ואני רואה, ואני חושב, ואני שומע, אני רוצה לבקר, ואני מבקש ממשרד החוץ, משרד ראש הממשלה, וכל מי שיכול לעזור, שאפשר אלה שנולדו בנג'ראן, שיוכלו לבקר. ואני מבקש את זה באמת, באמת, בתפילה, ואני מברך את מלך תימן, ואת בנו הכוכב העולה, מוחמד, ואני מקווה ש... סעודיה וירושת. סעודיה, כן. דוד שוקר, תודה רבה לך, ורואי קייס, תודה רבה גם לך שהבאת את הסיפור הזה. תודה. תודה. ולפני סיום אנחנו חוזרים 53 שנים לאחור אל הבחירות לכנסת השביעית, אוקטובר 1969, ואל משדר הבחירות הראשון ששודר בטלוויזיה הישראלית, שנולדה זמן לא רב קודם לכן. בצומת דרכים בתעלה, מצאנו את הקלפי היחידה שהובאה במיוחד עבור איש אחד. עמדנו והתבוננו מה נעשה כאן. יש לך תעודת זהות? לא, אין לי תעודת זהות. פנקס שבוי. פנקס שבוי. זה בסדר. אהרוני יצחק. אהרוני יצחק הוא קצין קישור של צה"ל הנמצא יחד עם האו"ם. רמב"ם 2, נס ציונה. וזוהי הקלפי המאולתרת שאחריה מצביע קצין הקישור. כאן רן אדליס, במוצב על גדות התעלה בקלפי בונקר, המעבירכם אל מרדכי קירשנבאום, במוצב החרמון. דמשק במרחק 20 קילומטר. דמשק שהחליפה בעשר השנים האחרונות תריסר ממשלות. ממשלות שנבחרו בהצבעה על הדק הרובה. כאן, על פסגת ההר, הצביעו היום חיילי צה"ל. לא רבים, מעטים שאין בכוחם לשנות בהרבה את מאזן הכוחות של המפלגות בבחירות. אבל קולות גבוהים, אולי הגבוהים ביותר, של ישראלים בחרמון. יש איזו הרגשה מיוחדת שמצביעים בחרמון? הרגשה טובה מאוד, שוועדת הקלפי הגיעה גם לכאן, והרגשה טובה מאוד. אנחנו נפנה עכשיו כמה שאלות אל המחשב, שאלות שהתעוררו בשיחות שהיו לנו בין תמסיר לתמסיר, והשאלה הראשונה שהיינו רוצים לשאול אותו,
כאן בפינה יש לנו אילנה, שיושבת ליד הטרמינל, הוא מכונת הכתיבה המחוברת אל המחשב. שואלים את המחשב, והתשובה מודפסת, ואנחנו נראה אותה כאשר היא מודפסת, ככה אני מקווה. אם כן, מהי התוצאה המצטברת עד עכשיו בקיבוצים? כאן נסיים, ומן המרכז למיקול משרדי, נשוב ונחזיר אתכם אל האולפן שלנו בירושלים. אנחנו נשדר לכם בהמשך תמסירים נוספים, ובהמשך אחר כך תגובות של ראשי המפלגות מאולפני הטלוויזיה הלימודית בתל אביב, ובינתיים בידור כליל. זהו, סיימנו. אנחנו נהיה כאן גם מחר, באותה השעה. עכשיו העולם היום עם מואב ורדי. להתראות.